רחל פריקר, פריקר או פריקר? פריקר. שלום לך רחל, ואת מקיבוץ בארי. תודה רבה נכון. שהצטרפת אלינו. אתם אחרי באמת משמחת תורה ועד עכשיו, אין יום שלא קורה בו משהו, ואתם בהתמודדויות אין סוף. אבל אולי נתחיל מהדבר האחרון שקרה, והוא דבר משמח. את כתבת אות בספר תורה בבית הכנסת, נכון. שאת הקמת בתוך קיבוץ בארי. תספרי לי על זה. תראי, לפני מספר ימים, כמעט חודש אחרי הפיגוע, החלטתי לחזור הביתה כדי לראות אותו בכלל ולראות מה נשאר. והדבר הכי חשוב שרציתי זה לפגוש את החיילים שמתפללים שם בבית כנסת. עכשיו, כן, בארי חרבה, יש המון המון בתים שנשרפו, בבית הכנסת לא נגעו? לא נגעו, הוא נשאר שלם, מסודר, נקי, כמו הסוכה שנשארה אצלי ליד הבית, כשכל הבית עלה באש, אבל הסוכה נשארה, שזה גם לכשעצמו איזה סוג של נס. אני ארצה לשמוע על זה, כן. אני נסעתי כדי לראות גם את החיילים. הם יומיים אחרי שאנחנו יצאנו משם, התקשרו אליי כדי לשאול אם אפשר ללכת להתפלל. בשבילי זו הייתה, שיחת טלפון הכי טובה והכי משמחת שיכולתי לקבל אחרי התופת. ואמרתי להם, תראו, אין לי מבטיח, אבל תפרצו את הדלת, תיכנסו. מאז הם נכנסים ממש ומתפללים 24 שעות במהלך כל השבוע, וואו. ולא רק תפילות, הם גם לומדים שם גם בלילות. המקום הזה הפך להיות מקום, לא רק מקום דתי לצורך תפילה, הוא הפך להיות מקום מאוד חברתי, וואו. שמכנס את כל החיילים שנכנסים לעזה, יוצאים החוצה. ובאותה עת הגיע גם בחור מקסים, הרב דוד פרסמן, שהחליט להכניס לבית הכנסת ספר תורה חדש. והוא ברוב עם והדר, ועם כל החיילים, זיכה אותי באמת לכתוב את האות הראשונה בספר התורה. כשכתבתי את האות ב' בראשית, אני אומרת לו, תקשיב, אני מסתכלת על המילה הזאת, ואני רואה את האותיות של בארי. כן. אמרתי לו, תקשיב, בארי תקום ממש מבראשית. ואז אישה אחת שמעה אותי, אומרת המשפט הזה, ואמרה לי, אבל תסתכלי גם על שתי אותיות האחרונות. יש שם שין וטף. זאת אומרת, בשמחת תורה, בארי תקום. וזאת התקווה, וזאת השמחה שתהיה לנו. כי לא נוותר אף פעם, לא לקיבוץ, ולא שום חלק קטן באדמה הזאת. לא נאפשר לתת את האדמה הזאת למישהו אחר, אנחנו נחזור לשם, עם כל הפצעים נרפא אותם, נגור שם, נגדל ילדים, נפריח את השממה. אמן, באמת, אמן. אני מחכה לרגע הזה, הרגע הזה שיקרה. רחל, את באמת כל כך מרגשת, ואנחנו כל כך שותפים לתפילות שלך. לפני כמה זמן הקמת את בית הכנסת שם? לפני 17 שנה. האמת שזה לא היה רעיון שלי. אני הצטרפתי לשני חברים שרצו להקים את בית הכנסת. מחר והקמתי גם בית אבות, אז חשבו שאולי נוכל לעזור להם להוביל את המהלך. היה מהלך מאוד מאוד מאתגר, מאוד מעניין. כי בכל זאת קיבוץ שהוא לא דתי, מקים בית כנסת. ואני חייבת לציין שיש לנו בקיבוץ אנשים כל כך טובים, שמוכנים לקבל ולהקשיב לכל שיח ולכל דעה. ויש שם המון המון באמת אהבת אמת במקום כן. הזה. עכשיו... ולאחר הצבעה הקמנו. כן. אני רוצה רגע לחזור לשמחת תורה הקשה הזה, ולשאול אותך מה היה. אתם הייתם בבית מוקדם בבוקר, איך בעצם ניצלתם? אנחנו חגגנו לשמחת תורה בבית הכנסת. זו שמחת תורה נהדרת. חזרנו הביתה, ואחרי 12 שעות, בשש וחצי בבוקר, התחיל בעצם התופת. היינו ספונים בתוך ממד כבר מהשעה הזאת עם בעלי ואני, ביתי שעברה ניתוח הגיעה אלינו להחלים, ובני וקלתי שהייתה בשבוע 41 הייתה איתנו. וואו. הצלחנו בשש וחצי בבוקר כשהמחבלים כבר נמצאים על הגג של הבית, מקימים את החמל, הצלחנו להכניס את השכן שלנו שגר לבד בצמוד אלינו, וכך היינו שישה אנשים בתוך הממד. וואו.
התופת שהייתה שם, קולות הנפץ, זעקות האלאו אכבר בתוך הבית, בתוך קבוצת הוואטסאפ, שומעים את זעקות הכאב, את הצילו, שוחטים אותנו, רוצחים אותנו, איפה הצבא, מה קורה לנו, ואנחנו שומעים את זה, וגם שומעים את הצרפות של אנשים מבחוץ, וקולות ירי, וגרירה, וגרירות של כלי נשק בקומה השנייה, והמחבלים בתוך הבית, עולים ויורדים, עולים ויורדים, אנחנו ספונים שם, יושבים בשקט, בעלי מחזיק את הילדית של הדלת, של דלת הממד, אני הבנתי שזה בכלל גם לא יכול היה לעזור, ואז הם מעבירים את הבית, ואני חושבת שאולי, אולי, בזכות זה שהעבירו את הבית, כי החלטנו שלא יוצאים הבית, לא יוצאים הממד, כי מה שהם עשו, עברו בתים, ואנשים פשוט רצו לברוח דרך החלון. החלטנו להישאר, אוי, אני אזכרת בזה, וזה לא פשוט העניין כן, הזה. כן. ואז, מה שאני עשיתי בתוך הממד, זה רק דבר אחד. הבנתי שלהילחם אני לא יכולה, ולראות אני לא יודעת גם אין לי אקדח, אז לקחתי ספר תהילים, והחלטתי שזה מה שאני עושה בכל 12 השעות. עד שבת תראה, נגמרה לי. קראתי פרקי תהילים, לא ידעתי אפילו איזה פרקים צריך לקרוא. נכנסתי ככה לבדוק איזה פרקים קוראים כשיש מצוקה שכזאת, ולבריאות החיילים, וכל דבר, כל פרק שעלה לי, ישבתי וקראתי. עד שחילצו אותנו מתוך התופת הזאת. זה היה מאוד מאוד לא פשוט. וואו. במיוחד אנחנו יודעים שכל השכנים וכל החברים מסביבנו פשוט נרצחים ונשחטים שם. הכאוס מטורף, מטורף. ביומן. כשיצאנו, דיברת על הסוכה, אבל כשיצאנו בחילוץ הראשון, כי היו שני חילוצים, אני ככה מביטה הצידה, מחזיקה את הידיים של החיילים ומתמוגגת מרוב עושר. שמגיעים המלאכים הקטנים האלה ומצילים אותנו, מביטה טיפת הצידה, ורואה שכל הבית בוער, אבל הסוכה נשארת שלמה וצחה, כאשר ערב לפני כן עשינו שם קידוש, ואכלנו את ארוחת החג, וזהו, ואחרי 12 שעות החיים ככה בבת אחת מתהפכים, בלי להבין לאיזה מצב אנחנו אז, נקיים. אז כל הבית בעצם שרוף ורק הסוכה נשארה? כל הבית מבפנים שרוף לגמרי, ממש אפר, ומבחוץ הסוכה נשארה שלמה. עכשיו, המחבלים בתוך הבית מקימים את החמל שלהם, הולכים ויורים ורוצחים וחוזרים ושומעים את הזעקות שלהם, ולא ניגשים לממד. זה בכלל היה נס. וואו. כי אם הם היו ניגשים לשם, אני לא יודעת אם היו נשארים בחיים. וואו. ממש, אני חושבת שבכלל זה היה נס ועוד נס ועוד נס, בעצם עובדה שבכלל ניצלנו, ואחרי יומיים קלתי ילדת נכדה, את נכדתי הראשונה, שזה בכלל היה שמח מאוד, ואחר כך לפגוש את החיילים האלה בתוך בית הכנסת שמיירים אותו, בתפילות שלהם, והם שרים ושמחים, וזה פשוט חגיגה לעיניים, ואני מסתכלת על שני הדברים האלה, ואומרת לעצמי, מצד אחד, הקיבוץ חרב, כן. כאב מאוד מאוד חזק. ומצד שני, סוג של אור רוחני שכזה, אין לי הסבר מה אני רואה או מה אני מרגישה, אבל יש הרבה הרבה שמחה בצד הכאב והעצב הזה. שמחה בכלל על זה שנשארנו בחיים, כן. כאב גדול על אלה שכבר אינם, חשש מאוד גדול, מה קורה עם החטופים שלנו בעזה, עם רצון כל כך עז, כבר לסגור את הסאגה הזאת, לנקות את השטח, להחזיר את החטופים, ולהתחיל לבנות את החיים מחדש. כן. וואו, איזה טלטלה מטורפת. הצלחת בכמה דקות להכניס אותנו למה שאתם עוברים. אפשר להגיד לפסוק נחמה של הושע בן בארי? כן, דרור עידה רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך פסוק של נחמה של הנביא הושע בן בארי. וכך הוא אומר בתחילת פרק ב' והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא יימד ולא יספר והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם יאמר להם בני אל חי אני מאחל לכם
שהנבואה הזאת תתגשם, ואנחנו כולנו נבוא לחגוג בבארי הבנויה. עם הכנסת ספר תורה. עם הכנסת ספר תורה. אין ספק שעם ישראל זה עם הנצח. אין ספק. והוא יישאר ככה לכל עד סוף הדורות. אין לי ספק בזה. רחל פריקר, יש לנו גם קשר מיוחד, קיבוץ כפר עציון עם בארי, אז גם עכשיו ברבקובה של נציגת כפר עציון, חיבוק גדול. תודה רבה. ובעזרת השם, רק בשורות טובות, ישועות וניצחונות גדולים לעם שלנו. תודה רבה, רבה רבה. תודה. שרק טוב. תודה. תודה.